ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיז. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים לעוד סרטון של uh, JavaScript Tech 6 פלוס, מה שנקרא, כי זה גם כמה uh, שבע 8 והיום אני הולך להראות לכם uh, שתי פקודות חשובות שקשורות למערכים, פיינד ופיינד אינדקס, שדי מזכירות את הפקודה פילטר. רק שפילטר מחזירה מספר אובייקטים ובסוף מחזירה מערך עם האובייקטים החדשים, שאובייקטים או התאים החדשים במערך. במקרה הזה, פייד בעצם נועדה באמת למערכים של אובייקטים, אבל היא מחזירה בסופו של דבר רק אובייקט אחד מתוך כל המערך, אתם תראו אה, למה השימוש שלה. ופקודה דומה, כמו שאמרתי, שנקראת פייד אינדקס, שהיא בעצם... גם מחזירה אובייקט אחד, אבל מחזירה רק את המספר אינדקס שלו, מה שיעזור לי בהמשך או לערוך אותו, או לחלופין למחוק אותו די בקלות מהמערך. אז כדי שתוכלו להיות איתי כמובן, קודם כל, תיכנסו למאנקיז.co.il/ study, תיכנסו לסיזן 5, ותורידו בבקשה בתיקיית ספיישל, תיכנסו בתיקיית ספיישל, תורידו את ES6A1, יהיה לכם בעצם שם גם את מה שהראיתי בסרטון הקודם וגם מערך שלא תצטרכו לכתוב מ-0 כך שתוכלו לתרגל יחד איתי. ושפתחתי את הקבצים חבר'ה, אז שוב אתם יכולים לראות שה-ESטסט נקודה מחובר בסקריפט ל-ESטסט, JS, יש כאן את הדפר, defer מזכיר לכם דפר בעצם דואג שהסקריפט יטען אחרי שהבאדי ניתן, כמו שתשם אותו בעצם בסוף של הבאדי. וכרגע מה שאני צריך מתוך הקבצים שהורדתם, אפשר להשאיר את העינית כמובן, אבל זה את המערך של הפרוץ AR, שבעצם של מוצרים, ואני ארצה בתור התחלה להראות לכם איך אני עובד מול אה, פקודת ה-Find, ולאחר מכן נעבוד מול הפקודת Find Index. אז אה, שימו לב, את פקודת ה-Find. אני מייצר לעצמי כאן משתנה שנגיד נקרא לו אייטם, ואני משווה אותו לפרוץ AR. אבל הפעם, כמו שאמרתי, במקום לעבוד עם פילטר או עם uh, map שהכרתם, אנחנו נעבוד עם ה-Find, והוא בעצם עובד uh, לחלוטין כמו for each, כמו uh, map, כמו פילטר, uh, אחד לאחד, רק שהוא יחזיר אובייקט אחד. אוקיי, okay, בסוף יהיה כאן אובייקט, ודרך אגב, אם הוא לא ימצא את מה שיש, uh, את מה שביקשתי, הוא בעצם יחזיר undefine, כך גם אני יכול לדעת בכלל אם uh, קיים uh, מוצר כזה או דבר אחר. אז בוא נניח שכאן אני ארצה לחפש אותו לפי ה-ID. אז אני רוצה למצוא את ה-QWיש, ה-ID שלו 3, אז אני אגיד לו שיחזיר לי את מי שהאייטם ID שלו שווה 3. אז אני אזכיר לכם, בגלל שזה אירופנקשן, אני לא צריך את הסוגרים של סלים ואת ה שוב, אתם יכולים לראות את זה ב בעונה 5, שאני מסביר שם על האירופנקשן, על החוקים הללו. ואתם תראו עכשיו כשאני אצא קונסולוג אייטם, בעצם מה שאני אקבל זה רק את האובייקט של ה-QWI. אוקיי, לא במערך, לא בזה, רק את האובייקט האוב ואתם יכולים לראות שכן קיבלתי את האובייקט, וזה בעצם האובייקט שלנו, אוקיי? אז צריך להפרש שוב, מזכיר לכם שהוא ממש מראה לי את זה כאובייקט. ובעצם uh, היתרון של זה, שעכשיו אני יכול לערוך אותו, אוקיי? Okay, נגיד אני רוצה, לא יודע, להפוך את השם שלו, בטעות במקום קיווי זה בעצם לימון, סתם משהו לקטע, אני יכול בשנייה אחת לעשות את זה, וככה uh, הוא הפך להיות uh, לימון, אתם יכולים לראות, וגם אם אני אדפיס עכשיו את כל המערך, דרך אגב, כי הוא ממש החזיר לי את מה שנמצא בתוך התא הזה, אוקיי, נגיד אני אעשה פרוד זייר, אתם תראו שהוא ממש השפיע לי גם כן על אותו אובייקט באותו תא אה, במערך. אוקיי, זה חשוב לשים לב לזה, אוקיי? זה לא שהוא יצר אובייקט חדש לגמרי שאין לו אה, רפרנס אה, לאובייקט בתא הזה, אלא זה אותו אחד בדיוק, אוקיי? אייטם ופרוד זייר 2 אה, זה בעצם אה, אותו תא בזיכרון, הקטע של ה-by-reference ולא by value. אז זה דבר ראשון שאנחנו יכולים לעשות, זה ה-Find, ועכשיו בואו נראה איך ה-Find אינדקס עובד. ושמתי את הכל ב-comment, ועכשיו בואו נייצר משתנה, נקרא לו נגיד סתם לצורך העניין search אינדקס, כי זה סוג שאנחנו מחפשים איזה משהו ולקבל את האינדקס שלו. בואו נגיד שאני רוצה את בננה, אוקיי, ממש נלך להגיד הפעם לפי ה אז אני אכתוב שוב פרוט זה יער, הוא ממש עובד כמו-Find, רק שאני כותב-Find אינדקס. ואני אומר לו אייטם, והפעם אמרנו שהחיפוש שאנחנו רוצים זה יהיה לפי המאפיין שלהם, כמובן גם כאן החלטתי ללכת על אותו דבר, כן, פשוט הלכתי על ה-ID, אבל כרגע אפשר ללכת איך שרוצים, ואני רוצה להגיד לו את מי שזה, אה, זה שלו שווה בננה, אני קצת ארחיב כאן כדי שתוכלו לראות שזה שורה אחת, ואני אה, קודם כל אדפיס, את אתם תראו שהוא בעצם יחזיר לי אחד, כי זה המספר תא של בננה, הכל לא מחזיר לי את ה-ID, חבר'ה, הוא מחזיר לי בעצם את המספר תא, אתם יכולים לראות שזה עובד, זה לאינדקסוף... אה, ד הוא הוחזיר לי מינוס אחד, אוקיי, זה קטע טוב לדעת. אה, כתבתי בננה כנראה לא נכונה, כי זה לא עם ביג גדולה. אוקיי, אז טוב שראיתם גם כן, ממש באמת כמו אה, אינדקס אוף, אם הוא לא מוצא את זה, אז הוא מחזיר לנו מינוס אחד, ככה אנחנו יודעים שזה בכלל לא קיים, אתם יודעים מה זה הוחזיר לי אחד. והיתרות של זה, חבר'ה, זה שאני יכול עכשיו למחוק די במהירות את האובייקט הזה שחיפשתי אותו לפי מאפיין אה, מסוים. אני יכול, יכול לכת, לכתוב פשוט פרו את זה AR, ולתת לו פשוט את הפקודה שנקראת ספלייס, חבר'ה. ומן הסתם הוא אומר לו search index תמחוק לי פסיק אחד ובעצם uh, מה שיקרה עכשיו שאני אדפיס uh, את הפרוט זיארר כרגע האתה uh, של הבננה לא יהיה קיים בואו נראה open ומד live server. ואתם יכולים לראות שהוא מחק לי את בננה אוקיי כי הוא יהפך להיות עכשיו אחד בעצם במקום שתיים אז uh, זהו חבר'ה זה בעצם שתי הפקודות שרציתי להראות לכם כאן הפיינד והפיינד index. בסרטונים הבאים אני אראה לכם פקודות נוספות שנכנסו אה, לאחרונה לג'אווה סקריפט שתכירו אותם וכרגיל אה, אה, דבר ראשון כמובן תעשו לייק לסרטון אם אהבתם דבר שני חבר'ה כמובן להפיץ לחברים ודבר שלישי אני מזמין אתכם כרגיל למאנקיס פרימיום גם מי שלא רשום כפרימיום חבר'ה יש לכם כאן מאות סרטונים שהם בעצם חופשיים וכמובן מי שבפרימיום יש לכם מ-0 את כל לימודי הפול סטאק שכוללים גם תרגולים בג'אווה סקריט ג'אווה סקריט מתקדם, ריאקט, מונגו, נוג'י אס אקספרס איך אתם משלבים את שניהם ביחד כונל גם שפות כמו MySQL, Mongoo ועוד, וכמובן Next. אז זהו, עד כאן חבר'ה, ונתראה בסרטונים הבאים.